נכנסת לאוזן ושומעים בגול נורא נורא נמוך, אז קשה לשמוע בכלל את האולפן, שאתם קוראים לי בקושי שומעים. אדומים אשדוד עם דוד רביבו. עם סירוקה, סליחה, אני פשוט לא שומע כל כך טוב עכשיו כרגע. מעבר שני, דוד רביבו מורחק, שהוא בשער, הוא זוכה לשריקות בוז אינסופיות מהקהל של כפר קאסם, שזוכר אותו כמי שמנע מהקבוצה שלהם לעלות לליגת העל. זלמנוביץ' בשער, שר דבח בצד ימין, ברעיונות, מעניין אותי לדבר איתו אחר כך. העבר השני, כפר קאסם היום בתלבושת. הנה, הנה, רדי. הנה מצב לגול. הלדין. תראו את המתפרצת הזאת של אשדוד, עם אשדוד. הפועל אדומים אשדוד מחפשת את הגול שיקרב אותם. איי, איזה עדיפה! איזו עדיפה משוגעת של חתוקה. חתוקה מנה פה שער בטוח. אמיר בן שמעון עושה את הפריצה, מבקש את הכדור, סנטיאגו מקבל את סנטיאגו, הוא חודף, עכשיו מצב לשער, אולי לברוע של קליבת. טוב, על הדין, והכדור לעברו של 25 קליבת. עכשיו מרחוק מגיע 24, שר דבח עדיין ומורחק. וואו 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 וואו, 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 וואו. ועדיין יישאר של סרסור. מחזיר את הכדור הזה עכשיו למזור. מחפש את הקשת. הזדמנות עכשיו. ואחת אפס לכפר רביבו, מאבד את הכדור וכפר קאסם חוטפת. 27, צרפתי, סנטיאגו ומרה. עכשיו שלושה שחקנים מול שלושה שחקנים, מצב טוב עכשיו, אוי! Thank you.
עומרי ים. תראו איזה יופי הם משחקים עכשיו. סנטיאגו ומארה. שתיים. מעביר את הכדור הזה עכשיו לך לילה. יכול לייצר מסב ביתה. מעביר את הכדור הזה לשחקן ההתקפה. זלמנוביץ. והנה 3-1. רץ להתבודד שם.